שלום, לאה מתוקה. אני שמעתי שאת מקבלת את הסידור. מזל טוב, שיהיה בשעה טובה. עם הסידור הזה עכשיו תתחילי להתפלל ותתפללי כל החיים שלך כמו כל נשות ישראל הצדקניות במשך כל הדורות, ושהשם תמיד יקבל את התפילות שלך בשמחה ויברך אותך עם כל הדברים הטובים. לאה זה תשעי ברבי. ושכי תתפלל. בתוך ככה. ככה. בתוך הסידור. יופי. לאה חמודה, מזל טוב, לכבוד המסיבת סידור. אנחנו מאחלים לך שתהיי בחורה חסידית, לתפארת לכל המשפחה. לאה חמודה, מזל טוב למסיבת הסידור, שהשם תמיד יקבל את תפילותייך, מאחלים, משפחת וולף מאודסה. שרה, מזל טוב. היום את מקבלת את הסידור, מתנה מאוד מאוד גדולה. עכשיו תוכלו להתפלל, כמו אמא מתפללת, כמו שבובי מתפללת, תוכלו לבקש מהשם הרבה בקשות, ועיקר שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבך לטובה, יקבל כל התפילות שלך. מזל טוב לך, לאבא, לאמא ולכל המשפחה, לכל החברות שלך גם כן. שלום חללי, אני שמחה שהמורה ריקי נתנה לנו הזדמנות לברך אותך לרגע חגיגת הסידור של בית ספר נט. אני זוכרת כשהיינו בצ'ליאביצק בפסח, שמעתי אותך מתפללת מהסידור בצורה יפה מאוד. ובהזדמנות זו אני מאחלת לך שטאטי וממי וגם המורה ריקי ירבו ממך הרבה נחת והמשיכי והצליחי בכל מה שאת עושה. והמשיכי להיות גם כן חמודה ונחמדה כמו תמיד. אוהבים אותך, סבא וסבא. מזל טוב חנה, שתמיד תתפללי עם הרבה שמחה, ושהשם ישמע לכל התפילות שלך, ותתני הרבה נחת לרבי ולהורים שלך. שטרני, רק לפני שבועיים חזרנו מגיאורגיה, שם חגגנו יחד איתכם, השלוחים הנחמדים והיקרים, את יציאת מצרים. מאוד נהנינו לשהות במחיצתך ונוכחנו שאת כבר ילדה ממש גדולה. והנה את בדרכך לקבלת התורה בהר סיני, ואנו נמצאים בעיצומם של ימי ספירת העומר. ומה נעים היה לנו לשמוע היום שאת עומדת לקבל את הסידור, ואומר, את מתחילה להתפלל. יהי רצון שתפילותייך תתקבלנה ברצון לפני אדון כל, ונזכה יחד כולנו לביאת גואל משיח צדק במהרה בימינו אמן. כל טוב סלע. לסטרני נכדתנו היקרה והאהובה, שליחה של הרבי מלובביץ' בגיאורגיה, טביליסי. לכבוד מסיבת הסידור שלך, יהי רצון שתמיד תתפללי בהתרגשות ובעבודה, ותרגישי שאת הבת של הקדוש ברוך הוא, ותזכי שכל התפילות שלך תתקבלנה מכל הלב, ובעיקר התפילה לקירוב הגאולה ובברכת משיח נאו, באהבה מסבא וסבתא קוזלובסקי בירושלים. טכנה יקרה, מזל טוב למסיבת הסידור ממני, אסתר מלכה. מזל טוב למסיבת סידור
Rachel, you are sehr speziell. Du weißt für was? Weil Siddur geht man nicht in das ganze Leben. Einmal darf man in der Siddur. Aber man darf gedenken, dass das einmal eine Party. Man darf schon besimchen, Zufriedenheit und enjoyen. Jedes Mal, wenn man nicht das Siddur geht, man Kusch, wenn man öffnet auf. Und Kusch, wenn man vermacht. Darf sagen jedem Wort klar und gut. Und Rachel, ich will dir hören, wie gut du wohnst in dein neues Siddur. Sei gesund! Mazel tov, Rachele und dein ganze süße Kita. Es geendigt dein Siddur und du gehst jetzt den Chumisch, soll sein ein chassidische Mädel, ein gute Mädel, was lernen Gesundheit mit allen Kindern zusammen. Und dein Tati und Mami und alles noch eine Sache nach als Frucht von dir. Und alles ist ein Kinderlach. Und wenn du lernst dein erster Pasuk Chumisch, du musst abkommen, Bobby und Sadie, und sagen uns die Pasuk. Ich will hören, wie von der Pasuk zur Sache zu der ganzen Chumisch seine Größe Milumedet. Kol Tuva Mazel Tov.